כן, זה מקליט. טוב, אבל תכבים את הסעיף חדש, אני רוצה שישמעו כל הדיבורים האלה. הנה, עכשיו התחיל. אשהדו. אשהדו. לא, עכשיו אני לא מתאסלמת. למה לא? לא. אל תפחדי, הכל טוב. לא, מה פתאום, אני רוצה להיות דרך שייך. ככה לרגש בטוחה. ממה את מפחדת? לא, ככה זה נראה לי לא אמיתי. זה אמיתי, תשתמיני לנו שזה אמיתי. את רוצה לדבר עכשיו במשך בטלפון שזה אמיתי? לא, אני רוצה פעמים פעמים. תראי, אם את... אני בעשירי היה לי כסף, מסים ירושלים. תראי, את יכולה לחכות לעשירי, אין לבעיה. כן. אבל המשמעות היא שאת בינתיים נחשבת יהודייה ולא מוסלמית, עוד 10 ימים. ועדיף, תזרי לו לא לדרוך לי לטלפון. כן. עדיף שתהיי מוסלמית כבר מעכשיו, שלא תתחיל את ההתאסלמות. ככל שאת מנסה... תראי, מוסלמית את לא חייבת לראות... תגידי, זה רק שתי משפטים. וגם בלב, אני חושבת להתפלל בלב. אוקיי. זה לא חייב להיות חיצוני. אבל שמה זה גם אני אעשה את זה מול שייך, שזה יותר... אבל את לא תדעי להגיד את המשפטים, את צריכה... אני יודעת, לא. לא, השייך יסביר לה, זה לא בעיה. כן, זה השייך אומר לי ואני עומדת. העניין הוא שאת כאילו דוחה את זה של להיכנס לאסלאם, לא 10 ימים. לא, זה לא קריטי, אני בגן מאוד מאמין שבאלוהים אחד, ואני אוהבת את המוסלמית, אני כאילו מתחברת אליו. אולי נזיז את המצלמה ונעשה לביב וידאו? לא,